שאלה ראשונה מהבגרות של קיץ 2010, 3 יחידות. הגרף שלפניך מתאר את הטמפרטורות שנמדדו בעיר מסוימת באירופה באחד מימי החורף. המדידות שנערכו במשך 24 שעות, המדידות נערכו במשך 24 שעות מהשעה 10 בבוקר עד השעה 10 בבוקר שלמחרת. כלומר, אלה השעות ואלה המעלות. בשעה 10 הטמפרטורה הייתה 3 מעלות, בשעה 2 בצהריים הטמפרטורה הייתה קצת יותר מ-10 מעלות וכולי. זה מה שנותנים לנו ומה שואלים אותנו. דבר ראשון ששואלים אותנו, עיין בגרף וענה על הסעיפים א' עד ד'. באיזה שעה נמדדה הטמפרטורה הגבוהה ביותר ובאיזה שעה נמדדה הטמפרטורה הנמוכה ביותר? אז בואו נסתכל. אז הטמפרטורה פה עולה ועולה ועולה. אני רואה פה טמפרטורה של 11 מעלות צלזיוס ואין יותר גבוה מזה. ציר Y הרי, ציר Y, הוא מתאר את המעלות וזה הנקודה הכי גבוהה מבחינת ציר Y. השאלה מה ציר ה-X שמתאים לה, כלומר מה הייתה השעה שבה קיבלנו את הטמפרטורה הזאת, אז בואו נרד פה בקו הזה ונגיע בדיוק בין 14 ל-16, כלומר ל-15. אז אני כותב הטמפרטורה הגבוהה ביותר נמדדה בשעה 15:00. הטמפרטורה הנמוכה ביותר זה פה. מה היא הייתה? היא הייתה מינוס 8 מעלות. כלומר מינוס 8 מעלות, 8 מעלות מתחת לאפס, ומה השעה שמתאימה לזה? 4. אוקיי, זה 4 בבוקר. זה הגיוני שבצהריים באמת הטמפרטורה הכי גבוהה, ב-4 לפנות בוקר הטמפרטורה הכי נמוכה. אז אני ממשיך כאן את התשובה שלי, והנמוכה ביותר, נמוכה ביותר ב-4. אוקיי, אז זאת התשובה הראשונה. בוא נראה מה עוד שואלים אותנו. יש לי רעיון, אני אזיז את את הגרף שלנו למקום שיהיה לנו יותר נוח לראות אותו. רק רגע, נעשה את זה ככה. ניקח מפה ונזיז את זה. ככה, יהיה לנו יותר נוח לראות. אוקיי, בואו נמשיך לראות את שאר השאלות שלנו. שאלה הבאה, שואלים אותנו מה הפער במעלות ההפרש בין הטמפרטורה הגבוהה ביותר לטמפרטורה הנמוכה ביותר. כלומר, אני רוצה לדעת בעצם את המרחק, זאת הטמפרטורה הגבוהה ביותר, 11 מעלות, כאן 11 מעלות, והטמפרטורה הנמוכה ביותר, מינוס 8. אני בעצם רוצה לדעת את המרחק מפה עד לפה. איזה מרחק זה? אז זה בעצם 11 ועוד 8, אפשר לחשוב על זה ככה, או 11 פחות מינוס 8. ההפרש של הגבהים זה בעצם, אני כותב כאן, 11 מעלות זה הגבוהה ביותר, פחות הנמוכה ביותר שהיא מינוס 8, אז זה בעצם שווה ל-11 ועוד 8, שזה בעצם 19 מעלות. 19 מעלות זה בעצם הפער בין הטמפרטורות הכי גבוהה והכי נמוכה. אוקיי, יש לנו עוד סעיף. אולי עוד פעם אנחנו נזיז את זה. ניקח את הדבר הזה,
ונוריד אותו. נוריד אותו למטה, ואז נסתכל. אוקיי. בסדר. ככה. בין סעיף ג', בין אלו שעות היה קצב השינוי הממוצע של הטמפרטורה גדול יותר? אז כאן זה כבר שאלה טיפה יותר מורכבת. קצב השינוי הממוצע. מה זה קצב השינוי הממוצע? זה, תכף נדבר על מה זה בדיוק קצב השינוי הממוצע של באלו שעות היה קצב השינוי הממוצע של הטמפרטורה גדול יותר? בין השעות 10 ל-12, כלומר בין פה, בין השעה הזאת לשעה הזאת, שזה בעצם בין הנקודה שב-10 זה היה 3 וב-12 זה היה 7. זה אפשרות אחת. אולי נחליף פה צבע, נצייר את כל הנקודות פה. רגע, אז הנקודה הזאת היא רלוונטית והנקודה הזאת רלוונטית. בין השעה 6 ו-10. אז השעה 6 זה היה בדיוק 0, זה פה הנקודה, וב-10 הטמפרטורה הייתה עוד פעם 3. שואלים אותי על קצב השינוי הממוצע. כלומר, מה זה קצב השינוי הממוצע? אז אם אני מסתכל בשעתיים, כמה הטמפרטורה, אולי נסכם את זה פה. בשעתיים, השינוי של הטמפרטורה היה מ-3 ל-7, כלומר 4 מעלות. אז בתחום הראשון שמדברים עליו, בשעתיים זה ישתנה ב-7 מעלות, אז בממוצע כמה זה ישתנה? כלומר, אם בשעתיים 4, אז בשעה, בממוצע, בשעה חצי מזה, 2 מעלות. 2 מעלות בממוצע. אז זה בתחום הראשון. נראה עכשיו את התחום השני. התחום השני זה בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת. ראשית כל, כמה זמן עבר מ-6 עד 10? זה 4 שעות. ב-4 שעות, מה היה השינוי? שינוי מ-0 עד 3. 3 מעלות זה עלה. אז ב-4 שעות 3 מעלות, אז אני צריך לקחת בכל... כל שעה כמה אני צריך לעלות זה, בעצם אם אתם רוצים לחשוב על זה, זה גם בעצם השיפוע של הקו הזה. כמה אני עולה על כל אחד שאני מתקדם פה. אז עליתי 3 ב-4, אז ל-1 אני צריך לחלק את 3 ב-4. 3 לחלק ל-4, בשעה, כל שעה אני בעצם עולה 3/4 מעלה. אז איפה בעצם זה יותר תלול? עליתי יותר מהר, איפה לכל שעה אני מוסיף לי יותר מעלות? אז ברור שכאן, כל שעה פה נוספו 2 מעלות, וכאן רק 3/4 מעלה. אז אני אכתוב את התשובה שלי. נחזור לצבע אדום. אז התשובה שלי, בין 10 ל... סליחה, רגע, בין 10:00, כן? בין 10:00 ל-12:00, קצב השינוי הממוצע של הטמפרטורה גדול יותר. כי הוא 2 מעלות לשעה. בואו נמשיך את התשובה. הוא 2 מעלות לשעה לעומת 3/4 מעלה בתחום, אולי נכתוב לשעה. נכתוב 3/4 מעלה לשעה.
בתחום, התחום השני זה בין 16, בין 6 ל-10 שעה. זהו, אז גמרנו את סעיף ג', נשאר לנו רק הסעיף האחרון, ד'. בין אילו שעות הייתה טמפרטורה במגמת ירידה? אז זה יחסית שסעיף קל דווקא. אני רואה שכאן, ככל שהזמן מתקדם, הטמפרטורה נעשית יותר גדולה. כאן היא בשיא שלה, ומכאן היא רק יורדת ויורדת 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 עד השיא התחתון שלה בשעה 4. ומכאן והלאה היא עוד פעם רק עולה. כאן היא כבר כמעט נשארת קבועה. אז בעצם התחום שמעניין אותי זה מי השעה הזאת שראינו קודם שהיא 15:00, נכון? עד לשעה הזאת שראינו קודם שהיא 4:00. אז התשובה היא בין השעות 15:00 עד ל-4:00 הטמפרטורה במגמת ירידה. זה ממש תחום אחד. בעיקרון היה יכול להיות גרף אחר שבו זה עולה ויורד, ואז היינו צריכים לתת כמה תחומים שבהם זה יורד. אבל כאן יש רק תחום אחד, בין 15 ל-4 שזה יורד. וזהו, גמרנו את השאלה הזאת.